שמי סמדר מסינג, ואני האוצרת של התערוכה מאמנות קולקטיבית לאמנות אישית. מי מציג בתערוכה? כל הרעיון של התערוכה זה בעצם להציג את האמנות המסורתית, את הכדרות האתיופית המסורתית מול הכדרות האתיופית העכשווית. זאת אומרת, מה שהאמנים האתיופים עשו כשהגיעו לארץ לפני 30 שנה, ומה שעושים היום כל יוצאי העדה, כמובן האמניות, בוגרות בתי ספר לאמנות. האמניות הם עלו בגיל קטן מאתיופיה, ופה הם עושים דברים שבעצם משולבים, בוא נגיד ככה, בין המסורת לאמנות העכשווית. מה אני רואה פה? זה בעצם התערוכה הראשונה שעשיתי, זה היה בשנת 90, במכללה לציור בפיסול רמת גן, זה הפעם הראשונה בעצם שהכרתי אומנים אתיופים. איך מצאת את האומנים האתיופים שהיו אז עולים חדשים? כן, זה היה תהליך מאוד קשה, זה היה מפה לאוזן ושאלתי אנשים והסתובבתי במרכזי קליטה ולקחתי עבודות בהשאלה וזה. בעצם האמנות והפיסול זה היה קולקטיבי. וגם הממשלה גם מאוד מאוד תמכה בכל הרעיון של הפיתוח של האמנות הזאת, כי הם חשבו שבעצם הם יוכלו להתפרנס מזה. באמת בסוף זה התגעה שלא, כאילו אחרי 20-30 שנה כבר הבינו שאי אפשר להתפרנס מזה, ובאמת הממשלה בעצם באמת כבר הפסיקה להתמוך בפרויקטים האלה, וזה כן. עבודות שעשו אז, כאילו, שאנחנו מדברים על, על העלייה, כאילו, העבודות המסורתיות. זה כדרות, נכון? היום, בוא נתראה, אנחנו מדברים על שנות ה-90, ה-2000, עכשיו יש את האמניות המסורתיות שעובדות גם היום, שעובדת היום היא בעצם במוזיאון ארץ ישראל. כל האמנים בעצם פה נולדו באתיופיה. חלק הגיע בגיל 3 וחלק הגיע בגיל 12. אז זה יותר עדכני? זה עושים גם, בוא נגיד גם... עכשיו? ב-2013 הקמתי את העמותה, עמותת אלמז אמנות. כמובן, הדמעון שעושה את הקדים השחורים, ויש לה קד שהטקסטורה שלה זה כמו קיפוד. וואו. אז כמובן שאפשר... מביע אותה. זה מביע אותה, זה מביע את הרגשות שלה, זה מביע את ה... גם כן לפעמים את הזהות החצויה, מצד אחד הישראלית, מצד אחד האתיופית, מצד אחד... וואסה קסאל, שם משפחה שלי וואסה. הקד שאני עשיתי, אגודת יד, הכל בידיים, לא אופניים, לא עזרתי בשום דבר, סיבבתי ככה את העבודה, ושוב פעם עשיתי סיבוב עם הידיים, ואז עשיתי את העבודה הזאת, זה שלי. זה חיימה. את מיכל סדן. כן. היחצנית. היחצנית של האירוע המדהים הזה. דבר אותו עשייה, עם שתי ציפורים פה ושתי ציפורים בצד השני, וגם זה עבודה יד, והכל אני עושה ביד, כי אני לא יודעת לעבוד גם באופניים, הכל עבודת יד. זה בלי... כשאני מסופק אותו ביד, מעזרת לו, אבל עבודה יד לכל. איפה? כן. בטמפרטורה של 1100 מעלות שריפה, 9 שעות של שריפה זה עבר אחד הזה. איפה את גרה? אני גרה בבת ים. ושם בבית שלך יש לך סטודיו? אני עושה קצת עבודה, כן. שם את עושה את העבודה. תודה רבה. אני 31 שנה כמעט בארץ.
אני לא ילידת הארץ. עלית? עליתי ב-91. 91? כן. אני מאוד שמחה לראות אותך ולראות את העבודות שאת עושה. תודה רבה. האוצרות היא של סמדר מסינג, תערוכה מדהימה, יוזמה של עמותת אלמז, אלמז באמהרית זה יהלום, ואנחנו רואים את כל היהלומים המדהימים האלה פה, והתערוכה הזאת זאת התכתבות בין המסורת לבין העכשוויות. כן. אני רוזה, נעים מאוד. בעצם מגוללת חיי אדם, בעיניי אני יוצר את הארכיון שלי, כולנו מתחילים בבראשית ולגלות את האש, לגלות את הדגה, לגלות את העולם, ובעצם אני מתחילה לעבור אל הכפר שבו נולדתי, אל המקום שאני... הוא ישוב, הוא ימשיך את הסדק ויבנה מחדש בדיוק כמוני. תגידי, את ילידת הארץ? לא, נולדתי באתיופיה ועליתי בגיל 2 ביחד עם ההורים שלי. איפה גדלת? גדלתי באשדוד. אשדוד? בחינוך דתי. כרגע אני גרה במושב חצבה, בערבה, במדבר. היום אני מושבניקית. בת מו? נווה זוהר. נווה. זה העניק לי מסע לתוך עצמי מחדש. משתתפת בתערוכה, עשיתי 4 קדים פה וזהו. איפה את גרה? במבוא מודיעין. מה את שמה? אינג'ירה? אני שמה לך ירקות שורש. כן. ואני שמה לך חומוס אתיופי. אוקיי. עדשים צהובות. וואו. ובתיאבון. ואיך קוראים לך? קוראים צוריה, נעים מאוד. ואיפה את גרה? גבעתיים. אוכל אתיופי אכלת פעם? הייתי הרבה. איך זה נקרא? אינג'ירה? אינג'ירה. אינג'ירה? אינג'ירה. אינג'ירה. וזה עשוי מ... טף. טף? קמח טף. קמח טף. זה צמח שלא צומח בארץ? דווקא מנסים עכשיו לגדל את זה. מנסים לצעיית ירושלים. כן, מנסים? כן, יש יישוב אתיופי שם שמנסים להפוך את האדמה הזו לכפר אתיופי, כמו שיש באתיופי. על יד ירושלים? כן. איך קוראים למקום? אין להם מקום בינתיים. עוד אין שם. וזה יהיה כפר אתיופי? זה הולך להיות שוב אתיופי. בשביל... כמו שיש באתיופי. בשביל תיירות? בשביל תיירות. שיראו את ה... איך חיים ואיך מכינים את האוכל. איך קוראים לך? קוראים לי דוקטור דוד ישראל. דוד? דוקטור דוד. דוקטור דוד. ואיפה אתה גר? אני גר בהרצליה. הרצליה? כן. והגברת שמחלקת את האוכל? היא קוראים לה סוריה, כן. היא אחות באיקלו, והיא גרה בגבעתיים. קיבול, קיבול אתיופי. אתם מביאים את הקיבול. זה הזדמנות טוב פשוט שאנשים יכירו את האוכל. נכון. אז את מוזמנת למסעדה שלנו. איפה המסעדה? רחוב המלן 2, בחרם התימנים. קוראים את המסעדה בלי אנג'רה.